אבל רוצה להרוג אותנו בקשירות, הוא לא רוצה שנעשה מצוות, הוא לא רוצה שנהיה בחריף במצוות, זה הבעיה. אנחנו היהודים, אנחנו צריכים לא להקשיב את המן הרשע הזה. מה הוא רוצה שלא נעשה? מה אומרים בבוקר שקמים כזה? אנחנו מזמינים, מי יכול להגיד שמע ישראל? קוראים לך? רבי נחמה. רבי נחמה. יופי, כל הכבוד לך מחמי. עכשיו יש לנו אחד מנוסה.